לפני שנראה את הטבלה שבה נופיע פעם אחת בעצם המשפט חמאס פתח, יחד עם זה נראה שמופיעים מילים אחרות מעניינות, אם זו הקליפה המפורסמת לילית, קליפת התאווה שקשורה לישמעאל כידוע, והסמאל שקשור לעשיו, אדום, ממש הכוחות שעומדים נגד ישראל לשרנו. יחד עם זה נראה שם כמובן משיח, גם נחש. נראה את הגימטריות של המילים האלה שמופיעות ונלמד יסוד חשוב בהשקפה, באמונה. אם כן, רואים פה משהו מעניין ביותר. רואים פה את ההופעה של פתח, שזה גימטריה 488, חמאס, 108 יחד, 596 ירושלים, לא יומן. והקשר עמוק בין הדברים, כידוע כי ירושלים מורכבת מהמילה עירה, תוגמת ירו ושלים שלום לשלום. היות ועירה ושלום באמת מסמלים את שלמות האדם, המוח והלב, המידות, היסוד, הגבורה, לא נכנס לתוך זה. אבל ידוע שירושלים עיר הקודש קדושה, שקדושה תלויה, כמובן, בקדושת עריות, צניות כמובן, ענווה, אמונה, שכנגד זה יש לנו את הפתח והחמאס, שהם הפת גימטריה לילית, והסם שבחמאס, מאה לא יומן, והחטא, שבסוגריים זה החטא, כמובן מסמל את החטא, כלומר, החטא ששורשו בפת, פיתויים, כתאוות, והסם קשור בסמים, כמובן יותר בסם שקשור בכוח עשיו, אדום, והנה לילית וסמאל תורה, כמובן שזה הכוח הנגדי, כנגד אותם כוחות רעים, זה רק על ידי קיום תורה, רק תורה תציל אותנו. ומעניין ביותר שהפת והסם זה עץ הרע, וזה כוח העץ הרע שיש בו את שתי הפנים האלה, של תאווה, גאווה, עשה מסמל את הגאווה, אדום, פת, ישמעאל, תאבות. והנה יש לנו את המשיח שנגדו אומר נחש, שלפי הקבלה נחש מסמל את ישמעאל, מתן שתו גימטריה. כמו יסודות מאוד חשובים באמונה, לדעת גם שהקשר של טבלאות קודם בתורה, שורשו בקבלה, כמובן, כפי שמופיע בפרדס רימונים, או משום קודם דברו, רבנו חי לפני 800 שנה כבר השתמש בזה, בכל זאת, ללא ספק, אנחנו רואים פה דברים מעניינים ביותר, שמראים לנו באמת מים קודים בתורה. אם כן לא יאומן, נסתכל עכשיו בטבלה, שממש כל המקורות האלה שראינו עכשיו, מופיעות בה. אם כן, אנחנו רואים פה, פעם אחת בתורה, את ההופעה של חמאס ופתח. פעם אחת בתורה זה מופיע, כמובן כל התורה בספר במדבר במקרה הזה, מאוד מעניין. והנה יש לנו פה עוד פעם פתח מעניין, ומילים שקשורות, כפי שאמרנו, יש לנו פה את הקליפות. הלילית מופיעה פה, ממש כולם דילוגים קטנים, דלילית, והסמאל, לילית הקשורה לתאבות, עריות שקשורים לישמעאל, וסמאל שקשור לגאווה, לאדום, כמובן כוחי ועוצם ידי. והנה יש לנו פה עוד פעם את הנחש, 358, כנגדו משיח, 358, זה כנגד זה, יש לנו פה נחש ונחש, נחשים. יכול להיות מה שמאוד מעניין גם, שרואים פה עוד פעם את הפתח, וגם מעניין, הם אויביי, ואויביי הם ממש, רוח עבורה שם כאן דברים על אויבים של ישראל, וקשורים לכוחות הרע כמובן של נחש, סמאל, כפי שמענו. אלה, כפי שמענו, טבלה מאוד חשובה, לחזק את אמונה, כדאי מאוד, באמת, להתבונן בה, וללמוד הרבה הרבה על המצב של היום, שלא פוליטיקה תפתור אותו, כי כל עוד שיש לנו עריות, תאוות, חילולי שבת, כל מה שקשור לתאוות, שמחזקים את לילית, מחזקים את הנחש, וכל עוד שאנחנו כוחי ועוצם ידי, גאווה, שנאת חינם, כמובן, פגיעה באמונה, בתורה, מביאה את אדום, כוחות הרע אחרים, כנגד ישראל.
יכול להיות רק קיום תורה מצוות, יש שתציל אותנו מכל המצב הקשה שאנחנו נתונים בו בימים אלה.